היי לכולן, ברוכות הבאות לעוד סרטון בעמוד שלי. היום אני אראה לכם איך אני עושה את ה-new makeup makeup look שלי, שזה בעצם לוק איפור שהוא לא מאופר מדי, אבל כן עושה הבדל, הכל נראה קצת יותר טוב. אז לפני שאנחנו מתחילות עם האיפור, יש עליי את הקרם פנים של אמברליס, שמתי את זה הכל ונתתי לזה כמה דקות להיספק, ולחות לשפתיים של קרמקס בטעם דובדבן. אז זה ממש ממש נחמד, ועכשיו אפשר לעבור לאיפור. אז כל הכיף בלוק הזה, שזה לא נראה מתאמץ מדי, ובאמת נראה כאילו האור שלנו, ובאמת לא עם יותר מדי חומר על האור. אבל אני רוצה להראות לכם, דווקא זה טוב שיצא לי היום, קצת חדשקונים, כי אני רוצה להראות לכם שאפשר גם עם כיסוי גבוה להשיג מראה שהוא no makeup makeup, כאילו גם לחסות דברים שרוצים לחסות, אבל עדיין נשמור על מראה מאוד עדין וטבעי. אני מתחילה עם הפריימר של בנפיט, כדי להחליק את הנקוביות ולתת טקסטורה קצת יותר חלקה. היום אני משתמשת במייקאפ של בורז'ווה, ה-Healthy Mix Serum Foundation, אבל אתם יכולות להשתמש בכל מייקאפ שיש לכם שהוא לא כבד מדי ובאמת נותן כיסוי עדין. אני משתמשת בספוגית של Real Techniques, ועם הספוגית חשוב לי ממש לטשטש ממש ממש טוב לאור, כי לא בא לי בלוק הזה שיראה טקסטורה של האור. והמטרה של המייקאפ שלי היום זה רק טיפה לאזן את האדמומיות באור ולקבל מראה קצת יותר אחיד. אני לא מחפשת כיסוי ואני לא מחפשת לחסות את החדשקונים עם המייקאפ, כי אנחנו ניקח תכף קונסילר ועם זה נכסה יותר ספציפי ומדויק. אז המייקאפ נתן לנו מראה קצת יותר אחיד, אבל עדיין רואים כזה נמשים, וזה פשוט נותן לנו בייס טוב לעוד חומרים, אבל לא מעמיס על ההתחלה. כי יש לנו באמת עוד הרבה מוצרים שהם יתנו גם עוד כיסוי, אז לא צריך לדאוג, תמיד אפשר להוסיף ויותר קשה להוריד. אז אני לוקחת את הקונסילר של MAC, הסטודיו פיניש. זה הפלטה לייט, אפשר גם לקנות בודדים למי שרוצה גוון ספציפי. ואני אקח קצת מהגוון הזה פה למעלה. אז מה שאני בעצם הולכת לעשות עכשיו זה pinpoint concealing. זה לעשות כיסוי באזור ספציפי ונקודתי. אז נגיד יש לי פה, יש לי קצת חומר על המברשת, פה איזה משהו שבא לי לחסות. אני לא צריכה מייקאפ מאוד מאוד כבד, שייתן לי מראה כבד, רק בשביל לחסות כמה נקודות על הפנים. אז עדיף באמת לקחת מייקאפ כליל, ואז רק איפה שצריך לתת איזו נקודה של קונסילר. אז אני שמה קצת חומר ועם תפיחות מטשטשת את זה לתוך המייקאפ. חשוב שהקונסילר באמת יהיה בגוון של האור, שיהיה קל לטשטש אותו. אז אני שמה אותו ככה, ואז חוזרת עם המברשת ובתפיחות אני שמה עוד קצת חומר, והפעם ממש בקלות מטשטשת קסם. עכשיו אני אשים עוד קצת בנקודה פה שנעלמת, ובאמת ברגע גם שהמייקאפ ממש כליל, זה מטשטש לי לכל שאר הפגמים של האור, ואז זה דווקא נראה פשוט לא בולט, זה כאילו מטשטש יותר מאשר עם כיסוי גבוה ואז פתאום איזה משהו שמנסים לחסות ואז זה כאילו יותר בולט. אז אני אראה לכם עוד פעם אחת בצד הזה. אז אני בתפיחות מניחה את החומר, וכמו שאתם רואות צריך ממש ממש קצת, בתפיחות מטשטשת, עוד נגיעה של חומר וקסם נעלם. אז עם הקונסילר הנקודתי ממש חשוב לדעת מתי לעצור, כי כאילו זה יכול להיות too much ממש בקלות, ובכללי הלוק הזה הוא less is more, עדיף לא להמיס. עכשיו אני לוקחת את הקורקטור של MAC, זה בגוון medium peach, אוי יש ציפור שמנגד לנו ברקע, ואני לוקחת קצת על האצבע. התקרבתי קצת שממש תראו את הטקסטורה של האור, אז לקחתי קצת ואני שמה את זה איפה שכהה לי. אני אוהבת גוון קצת פיצ'י, כי אז זה ממש מאיר לי את האזור הקצת סגול וכחול. אז אני שמה את זה גם תמיד בפינה פה, כי זה אזור שגם כהה הרבה פעמים. ואני מטשטשת עם האצבע, ממש בא לי שזה יחמם את החומר וזה יראה סופר סופר טבעי. אני שמה גם קצת חומר פה בלמעלה של האף-אף. זה יאיר לי את העין וגם יאזן לי קצת את המראה של הורידים וטקסטורה קצת יותר חלקה.
מה שכן, חשוב לא להגזים עם קונסילר מסביב לעיניים, ב-No Makeup Makeup Look, כי דווקא קצת הפגמים זה משהו יפה, כאילו לפעמים חסר קצת מהצל הזה מסביב לעין, שקצת לפעמים מוגזם עם קונסילר, אז גם פה לא להגזים. לסומק אני משתמשת בליפסטיק האהובה לי ביותר, זה של מק בגוון מר, ובמה שאני ממליצה לכם לעשות ללוק הזה, זה למצוא ליפסטיק שהוא יחסית דומה להסמקה הטבעית שלכם. לא לקחת נגיד גוון שהוא כתום אם אתם יותר ורודות בגוונים שלכם. אז באמת כאילו אפשר כאילו לעשות מה שאתם רוצות, אין חוקים, אבל זה מה שאני ממליצה. אז אני לוקחת את הגוון הזה עם האצבע, ואני אשים את זה על החיים. אני לא רוצה להגזים, אבל אני כן רוצה כאילו מראה קצת יותר חי ברגע שמוצאים נגיד את ההסמקה הטבעית, אז חשוב להוסיף את זה בחזרה. אז אני מניחה את זה על הפנים, קצת על האף. אני כאילו אוהבת את המראה של השזוף מהשמש, אבל אני לא רוצה להגזים בלוק הזה. ואני אשים כבר קצת מעל הלחות של השפתיים, אבל ממש נגיעות רק להדגיש ולהחמיא לגוון שלי. אבל שלא יראה ליפסטיק מדי. לשימר אני משתמשת בהוליווד פלולס פילטר של שרלוט טילברי, זה בגוון 2, ובאמת כאילו ללוק הזה חשוב להשתמש בשימר שהוא לא מנצנץ מדי ויותר כזה נותן ברק טבעי. אז גם בחומר, לבחור בחומר שהוא לא נצנצי מדי, וגם פשוט לא לשים יותר מדי. אני נגיד אשים ממש ככה, זה מספיק לי, אני לא רוצה להגזים. ואפשר גם לשים ממש ממש נגיעה פה בפנים של העין. לגבות אני הולכת להשתמש בעיפרון של ניקס, זה בגוון אש בראון. ולפני שאני מתחילה לצייר, אני קודם כל מסרקת אותם למקום. ואתם יכולות להשתמש בצללית לגבות, ג'ל לגבות, עם עיפרון מה שנוח לכם. פשוט חשוב לא לשים יותר מדי חומר ושזה לא יראה לוק מצויר מדי. אני רק הולכת למלא איפה שחסר לי קצת גבה, ואני הולכת לעשות את זה בתנועות מאוד מאוד קלילות ולא מצוירות מדי. אני עוברת על הגבות עם המסקרה השקופה של ניקס כדי שהם יישארו במקום כל היום ולא יזוזו. עם לוק איפור שהוא no makeup makeup, אני אוהבת לשלב בין טקסטורות שהאור לא יראה מבריק מדי או מט מדי. אני חושבת שזה פשנירה הכי טבעי. אז אני לוקחת קצת מהפודרה של שרלוט טילברי בגוון לייט אחד, ועם המברשת של מק 133, כדי טיפה להוריד את הברק באזורים שאני לא רוצה, אבל לא להגזים עם החומר, ובאמת ככה שזה יראה עדיין כמו אור. וחשוב לשים במקומות ששמנו את הקונסילר בתפיחות, אני לא רוצה להזיז את החומר, ואני רוצה כן שזה יהיה מקובע ולא יזוז לי בהמשך היום. אני משתמשת בברונזר של Physicians Formula בגוון Light Bronzer, כדי לשזף בעיקר את הצוואר, כי יש לי נטייה להיות יותר בהירה בצוואר מהפנים ומהגוף, אז בא לי שזה יראה קצת יותר כזה טבעי ויותר משתלב, ובאמת שהכל יראה קצת יותר טוב. אני כן אשים גם קצת בפנים, לא יותר מדי, ממש כמה נגיעות לחמם אותו, וגם אני אשים באזור של העיניים. אני מעגלת את הריסים עם המעגל של מק, וזה ממש יפתח לי את העין אפילו בלי לשים איפור, אז זה ממש חשוב לא לשכוח את השלב הזה. וואי, זה ממש עושה הבדל, כי זה מטורף. למסקרה אני משתמשת במסקרה החומה של מייבלין, ואני אשים שכבה יחסית עדינה, אז באמת פוקוס יותר בריסים בלמעלה, וממש נגיעות ותפיחות אני שמה גם קצת בלמטה, ואני אוהבת מראה חום למראה קצת יותר טבעי. אני חושבת שזה נראה קצת יותר כאילו זה יכול לראות הריסים שלי. אז זה ה-No Makeup Makeup Look שלי, לוק איפור לא מתאמץ ולא עשוי מדי, כאילו בסוף אם מתקרבים רואים שאני קצת מאופרת, אבל הטוטל לוק לא נראה מוגזם ובאמת נראה טבעי ויומיומי. אני מקווה שנהנתם, ואם יש לכם שאלות אז תשלחו לי וניפגש בסרטון הבא. ביי!